שלום, תמיד חלמתי להיות ציפור. אני מרים את היד למעלה למעלה למעלה, להראות לכם את הגינה התלויה שעשינו פה בכפר סבא. גינה שנייה ביום אחד. חגיגה, הכל ממוחשב, אוטומטי, עובד לבד, כדי שבאמת נכניס את הירוק הביתה, בלי להתאמץ יותר מדי, שהגינה תעבוד בשבילנו, כדי שנוכל בסוף היום לשבת בה ולהתרווח, להזמין חברים, לפתוח את הבוקר עם כוס קפה. זה הגינה שתמיד חלמנו עליה. נחזור אליה עוד חודש, כבר היא תפרח כולה וכולה תייצר את הווילון החי שאנחנו רוצים ליצור פה. שימו לב לכל הסביבה האפורה מסביב. חבר'ה, אנחנו חייבים להכניס כמה שיותר ירוק הביתה. אנחנו לא יכולים לחיות בסיטואציה שכל הבניינים מאחורינו אפורים ויש לנו מתלי כביסה. אנחנו חייבים להכניס כמה שיותר ירוק הביתה.